אוי, ענת זקלית. שלום מצווית, רציתי לאחל לך מזל טוב, מתוקה קטנה, ולא היה בא לי סתם לשים לך משהו בפייסבוק, אז החלטתי שאני אצלם לך סרטון. אז אני רוצה, אוי, רעד לי המחשב. אז אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, ושתמיד תהיי מאושרת, ושיהיה לך כיף, ותמשיכי לעשות את כל הדברים המטורפים שאת עושה, ושככה לא יוותרו עלייך בשום מקום שתגיעי אליו, כאילו, בכל מקום שתגיעי אליו, ושיהיה לך המון כיף עם כל האחיינים שלך, וגם אלה שעוד יהיו, ומה עוד? שתחזרי לארץ כבר יותר פעמים, ליותר זמן, תפסיקי לנסוע לחול, ושתדעי שאני ממש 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 מתגעגעת אלייך, ואני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד, וחשבתי עלייך כל היום שיש לך יום הולדת, אז אני מקווה שאת חוגגת היום כמו שצריך, וגם מיכאל מגיע היום, שזה ממש משמח, וזאת מתנה ממש שווה, ותמסרי לו ברוך בואו לקולומבוס. זהו, ואנחנו נתראה בקרוב, ואני ממש מחכה לבוא אלייך, אז רק אושר ושמחה ואהבה והצלחה ובריאות, וגעגועים רבים.